אני מספר את זה עם דמעות בעיניים. יש לי בחור פלוני. ילד שהיום הוא אבא. הוא לא רק שהוא אבא אומרי, כפרה עליו הוא אבא מושלם. אני מטורף עליו. איש משכמו ומעלה. והוא לקח את השיעור שלי עם בר שבע כשיעור הצלה לחיים לנפש שלו, כי הוא היה מאוד מתוסכל. הוא גדל שנים על תסכול. יש לי שיעור בר שבע שנקרא, לא סתם עברת את מה שעברת, כדי שלא תעביר את מי שבא אחריך. זאת אומרת, אם עברת משהו קשה, זה כדי שהילדים שלך לא יעברו את הקשה הזה בזכותך. או שתלמד מהחיים שלך לא להעביר את מי שבא אחריך את הקשיים שאתה עברת. והוא בגילנו בערך, ככה פלוס מינוס 40. והוא נשמה טובה. וכל פעם שהוא פוגש אותי, הוא משתף אותי בחוויות שלו עם הילדים שלו. והבחורצ'יק הזה, הוא היה הילד הכי מסכן. הוא היה פעם בחודשיים חולה. פעם בחודשיים, שלושה ימים בית חולים. ולא יודעים מה יש לו. ואז יום אחד, שבוע בבית חולים, ולא יודעים מה יש לו. עד שהוא גדל, הכיר את אשתו. הילד בן 19 הכיר את אשתו בצבא, והפסיק להיות חולה. התחתן והפסיק להיות חולה. הוא גילה לי למה הוא היה חולה. הוא גילה לי מה הסיבה שהוא הגיע לבית חולים. אני לא יודע אם תנחשו. אבא שלו איש עבודה. יוצא ב-6 בבוקר, חוזר ב-8 בערב. אחרי שהוא חוזר מדליק טלוויזיה, רואה חדשות, אוכל, רואה סרט והולך לישון. הוא אומר, אני גדלתי בזה שיש לי אבא שרק מביא אוכל, אבל לא הביא לי חיבוק. הוא אומר, אבל כשהייתי מגיע לבית חולים, רבנו, היה לי אבא 3 ימים. הוא אומר, כל פעם שהייתי מגיע לבית חולים, היה לי אבא ל3 ימים. הוא אומר, אני הבן אדם הכי שמח בעולם הייתי להגיע לבית חולים. והייתי הכי עצוב שאומרים שאין מה לעשות איתו פה, משחררים אותו. הוא אומר, באותו יום הייתי חוזר להיות ילד עצוב. הוא אומר, וכששאל אותי מה היה לי להגיע לבית חולים, לא היה לי כלום. היה לי כאבי בטן מהבדידות. היה לי כאבי ראש מעצבות. היה לי צורך לראות בית חולים, כי רק שם ראיתי את אבא שלי שוכב לידי ונמצא לידי.